האם מותר להזיז טלפון סלולרי שהוא שעון מעורר בשבת? זה תלוי. אם אדם מאוד רגיש לסלולר שלו והוא שומר עליו, זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. ולכן הצורה היחידה שיהיה מותר להזיז זה דווקא בשינוי. משאין כן, אם לא אכפת לו מהטלפון והוא לא כל כך מקפיד עליו, זה מוקצה רק מחמת איסור. וגם ביד מותר לטלטל ולהזיז בשבת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.